ביקשתי מאבא כמה לירות בשבילי, איך משפרים את המצב הכלכלי, שמע בני כך עושים את זה נכון, הקשב לי היטב, כך תגיע למיליון. למה התחתנת? תסגור את המשכנתה, תקנה שטחים בדגניה או בית ברומניה, תקטין את הריבית, תביא תשואה שנתית, תשקיע במניות, תפתח תיק השקעות. ומה אני קיבלתי בסך הכל? אישה טובה ובית לא ביקשתי מאבא כמה לירות בשבילי, איך משפרים את המצב הכלכלי, שמע בני כך עושים את זה נכון, הקשב לי היטב, כך תגיע למיליון. תלך לאנליסט, תקרא קצת כלכליסט, תקנה זהב בסין, מחסן בצפון ברלין, אל תהיה בנאלי, כנס לדיגיטלי, לך על אקזיט נדלני או קנאביס רפואי. ומה אני קיבלתי בסך הכל? אישה טובה ובית לא גדול, שעה.